חיים יקרים, כמה אנחנו צריכים להרבות אהבה על אהבתנו לבורא יתברך, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כמה יהודי צריך לאהוב את השם, כמה יהודי צריך להבין מה זה האבא הגדול מכולם, אבינו מלכנו, אותו אבא ששומר עלינו כבבת עינו, סובבנו יבוננו יצרנו כאישון עינו. כמה הקדוש ברוך הוא שמר עלינו ביותנו במצרים, כמה אמר דיבר אלינו בצורה של אהבה אין קץ, בני בכורי ישראל, ואיך הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים על צבאותינו. בעצם היום הזה הוציא השם את צבאותיכם ארץ מצרים, בעיצומו של יום, לא בלילה כמו גנבים ברוחים, בעיצומו של יום, להראות לכל העולם שזה לא הייתה בריחה אלא זה היה שחרור כפוי על המצרים, שאף אחד לא יכול לעמוד לפני מאמרו של מי שאמר והיה העולם. והשם יתברך שומר עלינו בניו שמירה מעולה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל, כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. והנה תראו רבותיי, אומר המדרש, תראה מה זה הבורא יתברך בנוהג שבעולם, שיש מלך ויש עבדים, אז העבדים משרתים את המלך. כאן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלל לעד הולך לפנינו, והשם הולך לפניהם יומם לנחותם הדרך, בעמוד אש, בעמוד ענן יומם ועמוד אש לילה. לא ימיש עמוד הענן ועמוד האש לילה לפני, עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. לפני העם, שם מקדים והולך לפנינו. שומר עלינו שמירה מעולה. וזה לא היה רק במצרים. זה נכון להיום וזה נכון בכל הדורות כולם. אומר דוד המלך בתהילים, לולי אדוני שהיה לנו אמר על הישראל. לולי אדוני שהיה לנו מקום עלינו אדם וזה חיים בלעונו. היו בולים אותנו חיים. מחרות הפעם בנו, שהיו כועסים. אזי המים שטפונו נחלה עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים, ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשניהם. נשינו כציפורנו מנתן פח יוחשים. הפח נשבר ואנחנו נתנו. למה? כי עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. אבל אין לנו מישהו שעוזר לנו בעולם הזה. אף אחד לא יכול להושיע אותנו מהצרות שלנו, הפרטיות והכלליות. כשאדם ידע את זה, והוא יבין שאין מישהו אחר שיכול לעזור לו, הוא ישעין רק על הקדוש ברוך הוא, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני והיה אדוני יפתחו.